הגיעה עולה חדשה מאתיופיה שהיא, אני מאמינה שהיא הייתה איזה שנתיים בארץ או יותר, והכניסו אותה, התקבלה לתיכון שלמדתי בו שזה סליקסבר, והיא נכנסה לשיעור, שיעור תנ"ך, ואתה מתחילים להקריא שמות ועוברים, עוברים, עוברים, הגיעה, ואז אחד התלמידים אומר לה, המורה, יש פה תלמידה חדשה. ואז היא אומרת, כן, איך קוראים לך? אז היא אומרת, טיגס נורא חלש, נורא מתביישת. אז היא אומרת לה, מה? לא הבנתי. אז היא אומרת לה, טיגיסט. אז אנחנו עוזרים לה, אומרים את זה יותר בקול, והמורה לא קלטה את זה, אז היא אומרת לה, מה, טיגריס? ואז כולם צחקו, צחקו, והילדה הזאת לא חזרה יותר, לא חזרה יותר לכיתה. יש לי המון שמות. אז איך את רוצה? אוקיי, קוראים לי זמן. זמן וזוהי, שזה נקנה מהבית, ובעברית, אני לא רוצה שזה אפילו ישודר, אבל קראו לי זהבה. לי קוראים מאשר, עוד שמות, אני מופיע בכמה דמויות, בכמה שמות. אוקיי. אשר, מקוונט, סמאצ'ו, יאיו, גשי. עללי, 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 כמו נתן, נותן לי ילוחם, נתן לי, ככה. עללי, הוא עללי. קנובס. מה זה אומר? קינובח. לא בי, יותר נכון באמא שלי. אז היינו 10 ילדים וחמש בנים, חמש בנות, אז המציאו לי את השם הזה, כי קינו באמא שלי באותו זמן. אני, באתיופיה, קראו לי דאוויט. השם שלי היה דאוויט. דאוויט זה כמו דוד, זה אותו דבר. שמי סינקה. מה זה אומר? סינקה זה גרגירי חיטה, זה אוכל צידה. את השם אבא שלי נתן לי. בזמן שנולדתי, הם רצו לעלות לארץ ישראל. אז הוא רצה שאני אהיה לו אוכל לצידה. דרבה מוקעת. ומה זה אומר? מוקעת זה חום, עושר ושמח. שמי יובי, זה קיצור של יאוב מרת, שהפירוש שלו זה תוצרת טובה או תוצרת מובחרת. אני בת ראשונה, אז אני תוצרת מובחרת. היי! מזל טוב. השמות, אין שם מקרי. זה שמות, לפחות ממה שאני מכיר, השמות באמהרית מבטאים אירועים מאוד מרכזיים, אירועים מאוד משמעותיים למי שנושא את השם הזה, ובטח מי שנתן את השם הזה של הורים, זה קרובי משפחה, שבדרך כלל חלק מהשמות הם ביטוי לרגע מסוים, שקורה משהו מסוים, שאת אותו האירוע הם מציינים באמצעות השם. קבלה. חבתי. בנצ'י. ביינה. אסצ'אלו. ליל כבד. דסטאי. אין לי שם באמרית. גן עדן כבדה, הפירוש של השם שלי זה פרח וגן עדן. בתרבות האתיופית בכלל, כל אחד קורא לך איך שהוא רוצה ואיך שהוא מרגיש. אמא שלי קוראה לי יאיו. יאיו, מבחינת המשמעות, זה למי שיראה את העתיד שלו. הוא, במילים אחרות, איזושהי תפילה של אמא, שהבן הזה יהיה גדול, ותחכו ותראו את העתיד שלו. סבא שלי נתן לי שם תמסגן. תמסגן זה תודה לאל. אני נולדתי בדיוק כשהיו אוכלים ארוחת ערב, ואז סבא שלי היה מברך על ארוחת ערב, והצעירים התחילו. עכשיו שם אין חדר לידה ואין אמבולנסים, עצרו את הארוחה והביאו אותי. ואז סבא שלי בירך על האוכל והכל אמר לי תמסגן. וזה כאילו תודה לאל. אחים הקטנים והאחיינים קוראים לי גשאו. אבא שלי קרא לי ינאיתו אלם. ינאיתו זה שלי, אלם זה עולם, העולם שלי. וסבתא שלי השנייה קרא לי על שם סבא רבא שלי, דרבא.
דרבה זה כאילו עוד ילד, עוד עוזר במשפחה. לא היה מושג כזה שנקרא שמות משפחה. כלומר, בן אדם נשא את שמו הפרטי ושם אביו, אז אני הייתי דוד סמאי. ברגע שאני עולה לארץ, אני נהיה דוד מהרת. כי מהרת זה סבא שלי, וסמאי זה אבא שלי. כלומר, אם הייתי באתיופיה, אני הייתי שם הפרטי שלי ושם האבא שלי. ככה זה, אין שם משפחה משותף. היום קוראים לי אשר, שזה שם שאני נושא אותו מגיל 5, שאת השם הזה הקדיש לי אותו אחי, עם עלייתו לארץ, איך שהוא הגיע לכאן, הבין כנראה את הסביבה, וגם הוא שינה את השם שלו מצגאו למשה, וגם לי ולעוד אחיינים נוספים ואחים נוספים הוא שלח שמות עבריים. ולמרות שאני נושא את השם הזה מגיל 5, אני עדיין מחובר יותר, משמעותי לי יותר, השם הכהנית. שהמשמעות של השם הזה, באופן מאוד, בתרגום גס, זה הנסיך. מכהנית זה יופי, זה הנסיך. ומי שנתנו את השם, כנראה חשבו עליי כנסיך. סבתא שלי, אלה בנים. כל הזמן יולדת בת. שכן שלו, שלהם לסבתא אומר לה, שרה, קוראים לה שרה. שרה, שרה. אבית, כל הזמן את יולדת בת. אלה בנים. ילוכם לא נתן לי. נתן לי בת. ברוך השם. אמא שלי בריון, אני, הייתי אחר כך יולדת. סבתא שלי הייתה מפחדת. אולי בת, אולי ככה מפחדת הייתה שרה, סבתא שלי. מי בא בן אני. וואי, היא בשמחה, זה באמת שמחה. הייתה, אבל אלוהים נתן לי לבת שלי בן, זה בן שלי זה, היא אומרת. מה קוראים לו זה? זה אני אומר לו, עלה לי. לפני 3 חודשים יולדת סבתא שלי, בת שלך, אחר כך אמא שלי יולדת לני. אחר כך הייתה יותר גדול ממני, דודה שלי 3 חודשים. אחר כך אמא שלי הולכת, משהו ככה, היו שכנים, מ2 תינוק בתינוקת. 3 חודשים היא גדולה אפילו. אחר כך היא, אני בוכה, משהו ככה, אמא שלי מקבט לה, הולכת לעבודה, משהו זה וזה. אני, מה ככה, היא, כן, אני לעשות, מה זה ככה, ככה. כן, סבתא. הייתי, אחר כך אמא שלי חוזרת, גם אמא שלי. השם הנוסף זה השם סמאצ'ו, שזה שם שאבא שלי נתן לי אותו. רק אבא שלי קורא לי סמאצ'ו. לשם הזה יש היסטוריה. אני קיבלתי את השם הזה בעקבות הדיאלוג שהתקיים בין סבי, אבא של אמא שלי, לבין אבא שלי, שאחי שגדול ממני פעמיים, שהוא בתקופה שבה הייתה אמא שלי בהיריון, היה קונפליקט בין אבי לאמי, ולכן היה חשש שהם יתגרשו כתוצאה מהקונפליקט. וסבא שלי היה מאוד מודאג, לכן הוא אמר לאבא שלי שאחי נולד קרא לו אדימטו. כן, וזו הייתה העברת מסר של סבא לאבא שלי להגיד, תשמע, אני חשוב, דבריי מאוד חשובים, ולכן כדאי לכם להיות ביחד
וכדאי מאוד שאתה תשמע בקולי ותשארו ביחד. ואחרי שנים אני נולדתי. כשאני נולדתי, אבא שלי רצה להגיד תודה לסבא שלי, ואז הוא קרא לי סמאצ'ו. זה בעצם, הוא אמר לעצמו, תקשיב להם. זה בגוף שלישי, בעצם מאותו כבוד שלא פונים ישירות, תקשיב להם, הוא אמר לעצמו, טוב שהחשבתי לך, כי יש לי בן יפה, מקוונת. אני עליתי דרך סודן. לצערי הרב, זה גיל 5, הגיל הזה שאת יודעת, את מתחילה להכיר, לראות דברים, וברגע שאת רואה קיצוניות כזאת מהאווירה פסטורלית שהכל ירוק והכל שמח, ילדות הכי תת רגילה, פתאום את הולכת בלילות, שודדים, עניינים, זה מטורף. הייתי נורא נורא חולה בסודן, כאילו ממש מיטת תזונה וכל זה. אז לא יכולתי לשחק כמו ילדה רגילה, וגם בגלל שהיינו פליטים, אז לא, את לא יכולה לצאת כי את לא נראית כמוהם, כמו הסודנים. ומרוב שהייתי ממש חולה, הייתי יושבת כזה מול, כאילו, בדלת של הטוקול, והייתי רואה כל היום, מהבוקר עד הערב, נשים בוכות, והן לוקחות כמו כאילו, הן בוכות, אבל את לא שומעת את הצעקות שלהן, ואת רואה גופות מובלות, ולא ידעתי, כי אף פעם לא נחשפתי לזה באתיופיה, אבל ברגע שעשית את המסע הזה, וראית את הדברים הכי נוראים, אני לפעמים אומרת, מה, כאילו, למה? למה? לפעמים עדיף שחלומות יישארו בגדר חלום. אני לא מתחרטת, אני חס וחלילה טוב לי פה והכל, אבל עדיין, כאילו, באמת. כאילו, אני חושבת שכל מי שעלה דרך סודן, הוא הקריב המון. הוא הקריב המון. אני מציין רק שם אחד, שם של אחי, שהוא נהדר בגבול סודן, אתיופיה. קוראים לו מולו. מולו במשמעותו זה שלם. ומולו נהדר בדרכו מסודן לאתיופיה על מנת להביא את המשפחה ב-1984, ומאז בעצם אין את עקבותיו. הדבר היחידי שאנחנו נושאים זה את השם שלו ואת התמונות שלו. ומולו היה קורא לי מקוונד. ומאוד אהבתי תמיד שהוא קרא לי מקוונד, ואני מתגעגע אליו, כן. נכון, יש לא מעט אנשים שנעדרו בסודן, ואיש לא יודע מה עלה בגורלם, וביניהם גם משפחה שלי. יש לי 7 קרובי משפחה, 4 דודים, ו3 אחים שלי שהם נעדרו בסודן. משנת 81, כבר עברו 26 שנים. אני זוכר שאבא שלי נסע לעיר שבה נעזרו. אבא שלי לא ידע ערבית, היינו חיים בסודן, אבל קם והלך. והלך לשם, ואמרו לו, אני לא יודע אם אתה יכול פה לברר ולהציל אותם, אבל אמרו לו, לפחות תשמור על עצמך, כמה שיותר תעזוב את המקום הזה. זה מה שאמרו לו, אנשים שמכירים. ומאותו יום, אבא שלי, אמא שלי והדודים שלי לא חזרו להיות את מה שהם היו. אפשר להגיד שהם 27 שנים באבל. איך קראו לאחים שלי, לדודים שלי, לכולם? טוב. לדוד שלי קראו לו פרד תקלי, והיה עוד קראו משפחה שקראו לו ראובן, או ראובן איוב, זה ראובן איוב, והיו שני בני דודים שלי שקראו להם
אנדרגי יזזו, קסה יזזו, עם שני אחים. והאחים שלי, שלושתם, לגדול הוא אח הבחור במשפחה. קוראים לו יהוני, סמי, מהרת, מהרת זה הסבא. תקה, סמי מהרת. אסרסה, סמי מהרת. אני מאוד מתגעגע, אפילו יש לפעמים שאני חולם ואני פוגש אותם ואני... תדעת, יש כאילו, אני מתוך החלום, כאילו אני מברר שזה לא חלום. ואז אני קם בבוקר ואני רואה שזה היה חלום, אבל אני מגלה, אבל למה אני אומר? אבל ביררתי שזה לא היה חלום, איך זה יכול להיות חלום? אז אנחנו, אני מאוד מתגעגע אליהם, אני הייתי מאוד קשור אליהם, לא רק אני, כל המשפחה. זה היה בערך בכיתה ת' או... לא, ת' או י'. השתתפתי בתיאטרון נטלה, ממש מגיל מאוד צעיר. והיינו, אלינו מופע שנקרא נטלה שחורה, והיה שם עוד פעם, אלינו את הקטע של איך משנים לאנשים בקלי קלות את השמות. ואז אחרי ההופעה ניגשה אליי ילדה ממש, נראה לי בגיל 7-8, היא באה אליי, עושה לי, זה ממש, היא ילדה צברית, ישראלית, לבנה נקרא לזה, היא אומרת לי, זה ממש נורא, מה, באמת עשו לכם את זה? אני אומרת לה, מה, השמות, זה ממש נורא, זה כמו שעשו ליהודים בשואה. ואז אמרתי, אופס, אוקיי, יש פה משהו, והיא אכן צדקה. היא אכן צדקה, את יודעת, את מנסה להתקבל לחברה, את יודעת, להיות כמו כולם, ואת לא, את לא חושבת שלכל בן אדם שנולד עם שם יש משמעות ויש ייעוד ויעד וסיבות מעבר ל, את יודעת, לשנות סתם שם ולא מקבלים סתם שמות. ואז כאילו, את יודעת, את מתחילה לחשוב וזה התחיל להפריע לי. אם זה היה, אם הם היו שואלים אותנו, או שהיו נותנים לנו את האפשרות לבחור, אז זה בסדר. אבל קהילה כל כך חלשה, שאת יודעת, אני באופן אישי, כאילו ראיתי את הדברים הכי שחורים בחיים שלי, אז את יודעת, את לא שמה לב, את לא חושבת שזה חשוב, את אומרת, אופס, העיקר שהגעתי בשלום, וזה, את חושבת שזה חלק מהתהליך, שעושים את זה לכולם, אז זה בסדר. אבל לא עושים את זה לכולם. ממש לא, רק לאתיופים עשו את זה. מה שקרה בתהליך הקליטה, בכלל, ביהודי אתיופיה בפרט, שהייתה מגמה מאוד מאוד ברורה, לשנות את השמות, לתת שמות עבריים מבלי להתחשב בעבר של האנשים. אחד הדברים שמהגרים חסר להם זה את היסודות. וכל מעבר יוצר ניכור חברתי, סביבתי. ושאנחנו באים ביד קלה, משנים את השמות, אז בעצם אנחנו אומרים להם, אתם חדשים. ואתם תתחילו מחדש, הכל מחדש. ניסו לשנות לי את השם עשרות פעם, ואני אמרתי, אין יותר מהשם הזה. שלא תמצאו שם אחר בעולם, שיכול לבטא את השם שלי ככה בצורה הכי יפה. אמרת, לא תודה? אם זה מול הרשויות, אם זה מול המורים, המורות, המדריכים שהיו, אמרתי, תשארו עם השם, אני לא משנה את השם שלי. למה זה לשנות שם שהחורים שלי נתנו לי אותו? כנראה החליטו שזה נוח להם לקרוא לי, לא יודע, שמואל, יוסי. למרות שהשם שלי הרבה אומרים אותו ממש יפה. מוקת זה לא שם שכדי כך קשה.
אבל כדי שיוכלו להגיד את זה ואיך שהם רגילים להגיד שמות עבריים, אז כנראה זו הייתה דרך הקלה בשבילה. להגות את השמות שלנו לא כל כך מסובך. לא כל כך מסובך. ככה שיכלו אנשים בלי להתאמץ הרבה להמשיך לקרוא לנו עם השמות. בכיתה א' או ב', המורה שלי אמרה לי, את דומה למישהי שאני מכירה בשם ציונה. וככה גדלתי עם השם ציונה. כשעליתי לארץ, אז כמובן השם היה ארוך ומייגע, יהוב מרת, ואני לא התעקשתי. אף אחד לא התעקש, זה גם היה חלק מלהיות ישראלי, זה לקבל איזשהו שם קצר וישראלי. ואז שינו לי את השם לרחל, ועם זה הלכתי. את רצית להיות ישראלית. ואני רציתי מאוד להיות ישראלית, ומאוד מאוד אפילו. תראי, אני חושב שאני לא רוצה לעשות מזה דרמטי, אבל אני חושב שמבחינתי לפחות במידה רבה משקף איזשהו יחס בתהליך הקליטה לגבי העבר של אנשים. בעצם, האם מישהו כשקלט את האנשים פה בארץ, קלט אותנו, חשב על ההיבטים הרגשיים שלנו? האם אנשים חשבו... אחד הדברים שגורם לי להרגיש, אולי אנשים לא כל כך חשבו, זה גם שהיינו בסודן ועברנו לא מעט טראומות, והרבה אנשים עברו לא מעט טראומות. ואני זוכר כשהיינו במרכז כיתה, איש לא התעניין ולא שאל אותנו מה אנחנו חווים, מה אנחנו מרגישים. אולי יש אנשים, אולי היו אנשים זקוקים גם לאיזה שיחה עם פסיכולוג. היו כאלה שאיבדו את ההורים שלהם, את האחים שלהם וכו'. כלומר, אני לא יודע באיזה מידה אנשים היו מודעים לרגשות שלנו לגבי מה שעברנו. זה איזשהו סימבול שאולי דרכו אפשר להסתכל איך הגורמים הקולטים התייחסו לעבר, לנכסים התרבותיים החברתיים שאנשים הביאו איתם לארץ. בטח, אדון מיכה. הייתי כל כך בהירה והשיער שלי היה בלונדיני, ואז הוא קרא לי ג'ינג'ית בואי הנה, ואז הוא אומר, זהבה אני אקרא לך. דבר ראשון, למה שמישהו יבוא וישנה לי את השם? למה? כדי שלהם יהיה יותר קל לקרוא לי זהבה? אז למה שהיא לא תתאמץ לקרוא לי אולקנש? היו תקופות שלא היה אכפת לי לא להיות אתיופית. זאת אומרת, זה להיות ישראלית, אבל ישראלית אולי ממוצא אחר, לא ממוצא אתיופי. משתי סיבות. אחת זה מסר מאוד ברור, שזה לא כדאי להיות אתיופי. או עדיף, אם אתה לא אתיופי, יהיה לך יותר קל. ומסר נוסף שאני קלטתי זה שככל שאתה יותר בהיר, כן? אתה ככה... עולה בדרגה, ואני ראיתי את זה כפעם אחת יצא שככה הלכתי עם שיער מטולטל כזה, לא זוכרת כבר לאן, ואז ככה הסתכלו עליי ואמרו, את תימניה? וזה עשה לי כזה, אוקיי. לא, כי את בכלל לא נראית אתיופית. זה היה במין התרגשות כזאת, שכנראה עבדת את זה כל כך יפה, שאת לא נראית אתיופית. אז אמרתי, אוקיי, אז לא עבדתי את זה כל כך יפה, אבל סבבה, אז אני אהיה תימניה. אי אפשר כאילו קהילה שלמה, את יודעת, להשמיד, בגלל שקשה לך לבטות עוד כזאת או אחרת. אי אפשר לשנות זהות. מעט אנשים חוזרים לשמות המקורים שלהם. את יודעת, אפילו אני, שיש לי את השינוי הקטן הזה בין דאוויט לדוד,
שזה אותו, הכוונה היא אותו דוד המלך, כן? בכל זאת אני, כשאנשים קוראים לי דאוויט, עדיין אני מרגיש שזה מחבר אותי אל העבר שלי, אל הכפר שלי, אל הילדות שלי, ואני מרגיש גם הרגשה מיוחדת כלפי אותם אנשים. כשמישהו קורא לי דאוויט, אני יודע שזה מישהו שמכיר אותי מאתיופיה. שמי, אני יודעת שכל הילדים שמשנים להם את השם, הם מעדיפים את השם המקורי שלהם. בעברית יש לי שם, אבל אני לא אגיד אותו. כן, עד תקופה של התיכון שהחזרתי את השם סינקה, ואז בשירות החזרתי את השם ציונה. למדתי קודם כל בבית ספר שיש בו הרבה תימנים, וציונה זה השם של הסבתא שלהם. לא רוצה, לא עשה לי חשק לשם משהו ציונה. זה שם כזה מבוגר. ובשירות חזרתי כי פשוט שואלים אותי, מה זה סינקה? סינקה, הם יותר עסוקים בלשאול אותי על השם ופחות, ופחות במתן שירות. אז אמרתי, ציונה זה הכי קל לי להסתבך, לא נסבך אותם ולא את עצמי. איזה שם את מעדיפה? אני מעדיפה את השם קנובש. קנובש יותר נכון. בגלל? כי לזה יש משמעות, לקנובש, ואילנה זה סתם שם שהביאו לי בגן, כאילו, ואין לזה משמעות או משהו כזה. זה סתם שם בשביל שיהיה להם קל לקנות את השם שלי. כן, להגיד לך, אני כל פעם, הרעיון הזה לחזור לשם המקורי, זה משהו שעולה, כל פעם עולה בדיון פנימי עם עצמי. ואני חושב מתישהו, זה ברור לי מתישהו אני אחזור לשם הזה, כי בעצם מה שגם ככה לא כל כך דרבן אותי לעשות איזה, את מה שאני מרגיש מבפנים, זה שלאנשים אחרים שלא מכירים את השם הזה, קשה להם לבטא, להגיד מקואנינט. למרות אני יכול להגיד גם ברקוביץ' זה קשה לי, ואני התרגלתי לזה ואין לי... זאת אומרת, החשבונות האלה, אני חושב שהם פחות משמעותיים. בגיל 18, לא יודעת מה הסיבות, אבל החלטתי שאני הולכת ומשנה את השם, חוזרת. אני רוצה להרגיש טוב עם עצמי. ועם זה אבל ממש לא הרגשתי נוח. זה לא... לא יעזור. ניסיתי, אבל זה לא עבד. אני גם, בעזרת השם, לילדים שלי, לא משנה אם אני אתחתן, אני אקרא להם באמהרית. באמת? כן.
תגידי, איך קוראים לך באמהרית?